בוקר טוב מאוד השרון. הבוקר, 3 לפברואר 26, אני עם תת אלוף בדימוס עמנואל מנו ארט בביתו שבהוד השרון. בפרוץ המלחמה מנו היה בלימודים והוקפץ לחטיבה גולני, ועד סוף החרמון הראשון היה בזחלם של המח"ט אמיר דרורי. בהמשך פיקד על צוות בסיירת וכן על פלוגה מוקטנת בגדוד 17. מנו, ספר את הסיפור שלך ונתחיל ברקע המשפחתי. מנו, בבקשה. נולדתי ב-1950 בזיכרון יעקב, המשפחה מזיכרון יעקב, כאשר הרקע המשפחתי שלי מצד אבי, נתן זיכרונו לברכה, הוא עלה בגיל 16 לארץ מפולין, מלבוב, בתור נוער ציוני, והגיע לאזור פרדס חנה זיכרון יעקב עם מטרה להשתתף בחקלאות ולקציף תפוזים בציר ענבים ולסייע בהקמתה של מדינת ישראל. אציין רק שמאז שהוא הגיע לארץ בגיל 16 הוא לא זכה לראות את משפחתו, למעט שתי אחיות שהצליח לאתר ולהציל מתקופת השואה, כאשר אחת מהם עברה טיפולים ועינויים אצל דוקטור מנגלה. אמי מרים זיכרונה לברכה נולדה בזיכרון יעקב, אבל עם רקע משפחתי מאוד מאוד מעניין. ב-1868 עלה מאוסטריה אדם בשם מנחם אדלר. הוא מונה על ידי האוסטרי-הונגריה להיות הקונסול בארץ ישראל, והוא התמקם בטבריה. קיבל גם את הרישיון לכל הדייג בטבריה, והיה איש עשיר מאוד, אבל גם נדיב מאוד. כשהוא עלה לארץ, הוא העלה שתי אחייניות של בנות של אחיו, שאחיו ואשתו נהרגו בתאונת דרכים, שהבנות היו בגיל צעיר מאוד, והוא העלה אותן לארץ. הבנות האלה, אחת מהן, הבנים, אני טעיתי, הבנים האלה, אחד מהם התחתן עם חיה גולדצוויג מצפת, כך שהמקור של המשפחה של אמא שלי הוא טבריה צפת, זה הכיוון. אחות הצעירה של אמא שלי עברה לזיכרון יעקב לאחר שהכירה אדם בשם חיים בר שוורץ, שהוא אחיה של מלכה אהרונסון, שהיא האמא של שרה, אלכסנדר ואהרון אהרונסון, והתמקמה בזיכרון יעקב. הוא היה אלמן שאחד הילדים שלו היה בנילי ונהרג על ידי הטורקים. לימים שסבתא שלי, האחות, עברה לזיכרון יעקב בעקבות אחותה, מדבר על 1990, היא הקימה בית אוכל בזיכרון יעקב, סבתא אסתר, הקימה בית אוכל בזיכרון יעקב, ועשתה הרבה מאוד עסקים של חקלאות ומיזמים עם ערביי הסביבה. היא הייתה ידועה מאוד
באזור זיכרון יעקב. דיברה ערבית שוטפת, כמו כל המשפחה שלי, וזה היה העסק שלה. הטורקים אהבו לאכול אצלה, אבל גם בן גוריון ויצחק בן צבי, שבדיוק עסקו בסלילת כבישים, באזור גם ינהגו לאכול אצלה בבית האוכל, לימים יותר מאוחרים. הסבא שלי, נתן, הוא הגיע בשנת 1860 לירושלים. ושם, בהיותו בן 15, 5 שנים לאחר מכן, ערבי התנכל לאמא שלו בירושלים, והוא הלך איתו מכות והרג אותו. ולא הייתה לו ברירה, הנער בן 16, לא הייתה לו ברירה, הוא הלך ברגל ליפו מירושלים, עלה על אוניית מסחר וברח לצרפת. כי אחרת דינו היה מוות. בצרפת הוא התגייס ללגיון הזרים, וסבא שלי נלחם במלחמת הודו סין בלגיון הזרים. אחרי המלחמה הוא חזר לצרפת, פגש רב בשם כהן בפריז, אימץ את השם כהן, שינה את השם, ועם העלייה שהברון רוטשילד עשה לישראל כאשר הקים את היקבים, הוא העלה אותו גם לזיכרון יעקב לעבוד ביקב. שם הוא הכיר את סבתא שלי אסתר. התחתנו, נולדו 9 ילדים. אח אחד מתוך 9, אברהם, הוא היה לוחם לח"י. הוא נתפס על ידי הערבים, הוא נע בכלא בלטרון, כשהוא יצא מהכלא הוא היה חולה מאוד, וכעבור בזמן לא רב הוא נפטר ממחלת ריאות קשה, שהייתה כתוצאה מהעינויים והתנאים שהוא היה בכלא בלטרון. אמא שלי היא השלישית בסדר מלמטה, בצעירות, מ9 הילדים של סבתא אסתר. זה ההיסטוריה המשפחתית. הסבא היה דובר סינית, צרפתית, אנגלית, יידיש ועברית בקושי ידע. היה גבר נאה, חזק, מוצק, איש של מלחמה, הקים קו דליג'אנס, שהדליג'אנס היה נוסע קהיר, ברוס, דמשק, אבל בעיקר בקווים היותר קצרים עד תל אביב, ירושלים. מי שלא יודע, דליג'אנס זה היה אוטובוס, נכון? לא, דליג'אנס זה היה גרעין סוסים. והיה לו תחנות להחלפת סוסים ורענון סוסים, אחת מהם הייתה בשייח' מוניס, מה שידוע היום כרמת אביב, האוניברסיטה. על הדליג'אנס היו לו פה הרבה פעמונים. ומשה שלונסקי כתב על סבא שלי, הפעמונים מצלצלים, הערבים פוחדים. פחדו ממנו. וכשהערבים רצו משהו ממנו, הצעה או סיוע או להביא משהו, הם היו פונים לסבתא שלי. כי הסבתא שלי הייתה, סבתא אסתר הייתה פעילה, מוכרת, ויש עסקים, גם בחקלאות וגם בביזנס אחרים. ומספרים גם שמכיוון שהיה לו דרכון צרפתי, והוא היה תושב ארץ ישראל תחת שלטון האנגלי, אז הוא היה יכול לנסוע גם לביירות וגם לדמשק, ולפעמים היה מתבקש להביא נושאי מודיעין עבור האנגלים. לימים, אמא שלי ואבא שלי התחתנו. נולדו 3 ילדים, אני הצעיר ביניהם,
האח הבכור אילן הוא אח בעל צרכים מיוחדים. אבל אבי, אחרי שהוא עבד בפרדסים, והוא הכיר את אמא שלי, הוא גויס להיות במשטרת הנוטרים. והיה רוכב על סוס, והיה אחראי על שמירת חוף הים. דוד שלי, אח של אמא שלי, היה בהגנה, והיה אחראי על הובלת מעפילים מחוף הים לפיזור במושבים ובקיבוצים באזור הכרמל. אבי היה לו מודיעין איפה יש סיורים ומערבים של הערבים, והיה מדווח לדוד שלי, וככה בהתאם לזה כיוונו את האוניות להגיע שלא יתחלו במערבים של הערבים בארץ ישראל. זה סיפור ההיסטוריה המשפחתית. אבי לימים התגייס למשטרה, היה קצין במשטרת ישראל, באחד התפקידים הראשונים שלו היה אחראי על האבטחה של שגרירים והאבטחה של דוד בן גוריון. יש סיפור יפה מההיסטוריה המשפחתית, שיום אחד הוא בא לבקר את דוד בן גוריון, את המשמר בשדרות בן גוריון בתל אביב, וראה שהשוטרים דופקים את השליחים ומנערים את השליחים עבור פולה בן גוריון. ובין היתר הולכים לעשות רק קניות. אז הוא אמר לשוטרים, אסור לכם לעשות, אתם צריכים לעמוד על המשמר וזה תפקידכם. ואמר לפולה, אני מבקש, השוטרים הם לא מנקי בית ולא קונים במכולת. אז פולה אמרה לו, מר הארט, אתה אצלי מפכ"ל כבר לא תהיה. אז זה קצת היסטוריה עם מהתקופות ההם. והוא נשאר הרבה מאוד שנים במשטרה. אמא שלי הייתה ספרנית בתע"ל, תכנון המים לישראל, ספרנית מקצועית, וככה גדלנו 3 אחים בבית, לא קל. אבי לפעמים נאלץ לעבוד 2 עבודות, על מנת לדאוג למחסור, שלא יהיה מחסור בבית, ובאמת לא חסרנו דבר. הטיפול באחי, ולגזול עם אח עם צרכים מיוחדים, סיפור לא פשוט שמשפיע על כל הילדות ועל כל תפיסת החיים שלך, בהיותך ילד, בבית קטן, בדירה קטנה, שאנחנו 3 אחים, אבל באמת החיים בבית, עם כל הקשיים שהיו, והיו קשיים, חינכו אותנו לאהבת הארץ, לצניעות, לעבודה קשה. אני מגיל 13 כבר יצאתי לעבוד. בגיל 15 עבדתי בבניין, ואחרי זה כל קיץ הייתי עובד חודש בבציר, שזו עבודה לא קלה, בבציר ענבים, אצל המשפחה שלי מזיכרון יעקב, שהיה לה כרמים, והייתי יוצא ב4 בבוקר, בגלל החום, עד 12 נגמר הבציר, ועובד בבציר. אני רוצה להחזיר אותך יותר אחורנית, ממש לילדות, לזיכרונות הראשונים שיש לך מהילדות, מזיכרון. הזיכרונות שיש לי מהילדות מזיכרון, הם בעיקר שאנחנו עם בני דודים שובבים מאוד, משתוללים. בגיל צעיר מאוד מאוד אין לי הרבה זיכרונות, כי גם באיזושהי תקופה עברנו לתל אביב, בגלל העבודה של אבי, עברנו לגבעתיים ואחרי זה לתל אביב. עובדי מדינה הקימו שיקום שנקרא שיקום יזגב, שיקום של עובדי מדינה באזור רמת החייל. ומה שאני זוכר מהתקופה הזאת זה שהיינו הולכים, היינו צריכים לצאת מהאזור
החול היה חולות. היו מספר בתים, ומסביב חול וחול. וכדי להגיע לאוטובוס, היינו צריכים ללכת איזה רבע שעה 20 דקות בחול. לבית ספר, בית ספר בסיכון דן, זה עלייה, היינו עולים והולכים בחולות. כמובן בדרך למשחקים, בדרך חזרה משחקים, באים הביתה, ההורים עובדים, זורקים את התיק למרפסת, יוצאים לשחק סטנגה בכדורגל, וחוזרים רק לקראת הערב הביתה, כאשר אני גיליתי אחריות, ופעמיים בשבוע הייתי גם מסייע בניקוי הבית. אמא שלי הייתה חולה אובססית לניקיון בצורה קיצונית. אני זוכר שלמדתי עם החברים שבאו ללמוד איתי, אז תמיד החברים אומרים שהרגליים אף פעם לא היו על הרצפה. תמיד הרגליים באוויר, כשהיא הייתה עוברת עם מגר, עם הסמרטוט, לנקות את הרצפה. זהו, והיינו חבורה של חברים מהגן, מאוד מאוד מרובשים, ואז היום אנחנו בקשרים. אני פחות משתתף, אבל הם פעמיים בשבוע עדיין משחקים פטנק והולכים לקונצרטים. אני בגלל השירות הצבאי, זה היו הרבה שנים של ניצוק. אבל עכשיו בשנים האחרונות חזרנו להתגבש מחזרה, זה חברים מהגן מגיל 5-6, מהשכונה שגדלנו ביחד, ועד השירות הצבאי היינו חברים מאוד מאוד מאוחדים. כמובן בחופשות היינו עולים לזיכרון יעקב, בקיץ הייתי עובד בבציר, היינו חודש בבציר, וחודש יורדים עם עגלה וסוס לכפר דור, לאיזה בית נטוש, וגרים בכפר דור ליד הים. זה היה חופשות קיץ שלנו, בגיל צעיר. הייתי ילד מאוד שובב. אני לא זוכר כמה פעמים, אבל יותר מ4-5 פעמים שברתי את הידיים ואת הרגליים, כתוצאה מהשתוללויות כאלה ואחרות למיניהם. השובבות שלי נשארה גם לתקופות יותר מאוחרות, ואני אולי, אם אני אזכר, אני אפרט גם בהמשך. אבל ילד מאוד שובב וג'ינג'י, שאופי שמתחמם מהר ומתקרר מהר. אז זו תקופת הילדות. את הבית ספר עברתי בשיכון דן. איזה בית ספר? בית ספר דן, יסודי. ואת התיכון למדתי בבית ספר אליאנס ברמת אביב, את ההסעה מדי בוקר, בית ספר אליאנס. הייתי תלמיד, איך אומרים בספרדית, מסו מנוס, לא מצטיין במיוחד, שובב. אני זוכר יום אחד באימוני הגדנ"ע, עד עוד זה היה אימוני גדנ"ע, ולמדנו לראות עם רובי צוצו. אז ביקשתי מאבא שלי, מהמשטרה, שהביא לי כדורים. עכשיו, בצעק שעה של 5-10 כדורים בכל מקצה, ואני הייתי מזהר בחופסאות, והמדריך שימשי קראו לו. מקצה אחד אמר, שיהיה, לא, אני עוד יורד, מקצה אחד עד שהוא גילה שהראיתי איזה מסע עם כדורים. כמובן, עם על הבית ספר, שבוע הדחה, סיפור מעניין. אבל זהו, ולקראת סוף הלימודים באליאנס, אני החלטתי שאני הולך לשרת בשירות קרבי, זה מה שאני רוצה לעשות בצבא, גם ככה חונכתי, והתחלתי לעשות הרבה מאוד אימונים לבד, להיות כשיר לשירות הצבאי, שהתגייסתי באוגוסט 1968, בגיל 18. אתה בוודאי זוכר שאז שיטת הגיוס הייתה שונה, היה שוק עבדים. שוק העבדים, אני מגיע, קוראים את המספר האישי שלי והשם, ואומרים לי, ריצוק חיל הים. אני בלחץ, מה פתאום מרותק, מה עשיתי? מסתבר שחיל הים בחר בי,
ואז לקחו אותי לעצליץ אחרי מבדקים, והתחלתי מבדקים ומבחנים בעצליץ, מועמד לשייטת ומועמד לסוללן הגנה. אני היה, מעבר לזה שבשבתות נסענו עם ההורים לים, אחת לזמן מסוים, בקיץ, או שבקיץ, בקבוצת הקיץ, הייתי בחופשדור חודש שלם, לא איש ים, לא חלמתי על ים. ורציתי באמת להיות באגוז, כי היו לי חברים מהבית ספר ששכבה מעליי, שהם היו באגוז. אבל חיל הים, התנאים היו נהדרים, עשליץ, חדר אוכל עם נוף לים, מפות, יין בארוחה, תנאים של צירונים מהאוהלים של בחו. אבל אז אמרו לי שאם אני ממשיך בקורס, אני חייב לחסום שנתיים. ואז אמרתי להם, חבר'ה, התוכנית שלי זה לימודים אקדמיים, לא צבא ולא חסימה. ולמחרת הייתי על הרכבת בתל אביב, ולמחרת הייתי בבקו"ם, והגעתי לקצין המיון, מה אתה רוצה? אמרתי, אני אגוז, אומר לי, מצוין, עדי 400 שם, תעלה עליה, הביא אותי בנעמי גולני. לגולני לא התנדבתי, רציתי אגוז, הגעתי לגולני כבר, שהטירונות הייתה בעיצומה. אגוז באותה תקופה לא הייתה שייכת לגולני? לא. הייתה שייכת פיקוד צפון, זה היה יחידת דגנים. מערבי דגנים, הייתה יחידה טובה, הייתה סיירת. אבל עיקר הפעילות שלה היו דגנים. אבל עשו גם פשיטות. יוסף דירלי, אחד מהגיבורים של אגוז, מחזור מעליי, נהרג באחת הפעולות של אגוז. רציתי אגוז. היה להם שם טוב מאוד, היחידה מיוחדת, היה אגוז וחרוב, אם אתה זוכר. אגוז חרוב ושקד. זה שלוש סיירות טובות. אני רציתי אגוז, הגעתי לגולני. אוקיי, הגעתי לגולני, קורס מ"כים. קורס מ"כים, אז קורס מ"כים היה בבזק, בין זבבדה לקבטיה, בסיס אנגלי ישן מיושן, ומהטירונות, אגב, אז קורס קצינים, כולל קורס קצינים, אני מקלען חוד. למה? גדול, חזק, עם כושר, מקלעון, ופאוס עם 10 מחסניות על הגב, מקלעון חוד. אני יפה, שהגעתי לקורס קצינים, אמרתי, בקורס קצינים שמים אותי מקלעון, אני מוותר על הקורס, אבל לא ויתרתי. ואני מקלעון חוד, בקורס מ"כים, בקורס נפצעתי פעמיים. פעם אחת בתרגיל של יעד מבוצר, אני מספר 1 בחוליה, המספר 2 בחוליה עם עוזי, אתה בטח זוכר את העוזי, נשק מאוד מסוכן, פליצות כדורים שם בלי סוף, אם לא יודעים לתפעל, כדור ברגל, למזלי לא פוגע בעצם, הסמל רואה, חובש, מחליט לא לדווח, לא לפנות, מעלה אותי על אלונקה ועושה לי מסע קבורה. שהחבר'ה ידעו לא לפלוט כדורים, וזה עבר בשקט בלי דיווח לאף אחד. זה גולני של אז, היום זה לא היה קורה, אבל גולני של אז, בהחלט סיפור שיכול לקרות. הסיפור השני היה שהיינו בהתשה, ירדנו בהתשה לתעלה, לתפוס מוצב שהוא היה מדרום למקסיקו, מוצב ברקן, מדרום למקסיקו, מוצב טמפו במקסיקו, שמעת בוודאי על בתקופת ההתשה, והיינו בלילה, היה הפגזות מצריות נוראיות, בלילה היינו יוצאים למערבים על הסוללה, על מנת למנוע חדירה של המצרים לקיבוץ מוצבים.
אני מקלען חוד, ובאחת מהיציאות האלה, הפגזה נוראית, אני בחוד חוטף רסיסים ברגליים, נפצע, המ"מ נותן פקודה לחזור למוצב, אני אינסטינקטיבית, עוד לפני הפקודה של המ"מ, רץ קדימה לצאת מתוך האש, אני לשמחתי ולהבנתי עשיתי את הדבר הנכון, קורס מ"כים, והמ"מ לפי עשה טעות, זה היה יכול להיגמר באסון כי המוצב היה מטווח, אבל אז גיליתי את עצמי פצוע, לא קשה, אבל יורד דם, נמצא לבד על דיונה, ועכשיו השאלה איך אני חוזר למוצב, שלא יראו בי. איכשהו חזרתי למוצב, פידו אותי, החליטו לפנות אותי, זה היה לילה קשה מאוד. איתי פונו הרבה מאוד פצועים והרוגים, אז הייתה המתקפה הגדולה מאוד, בזמן שהצנחנים יפו במצב מקסיקו. היו לי שם 11 או 12 הרוגים. חשדאי היה מח"ט. וזה היה לילה נוראי זה היה. לילה נוראי, עזר ויצמן ירד לבקר אותנו הפצועים. היו הרבה פצועים. לילה קשה מאוד. בכלל ההתשה, זה היה סיפור לא לתפארת מדינת ישראל. קרב בר-לב, ההתשה, ואחרי זה כמובן מה שקרה ביום כיפור בתקופת ההתשה. אבל זה קורס מ"כים. הייתי חניך די מצטיין, ובבסיסות שעשה הסגל, החליטו לצרף אותי בתור מקלען חוד, למרות שהייתי רק חניך להיות בבסיסות האלה, בסיסות בלבנון. אני זוכר שאז הכניסו לצבא את מכשיר ראיית הלילה, SLS. ואז איתן, המג"ד, איתן ברק, איש חשוח, אומר לי, מנו, ה-SLS יהיה בידיים שלך, אתה לא חוזר בלעדיו. אז שזה ככה מכשיר היה סודי ויקר. היום כשאנחנו משחקים על הטכנולוגיות, לצחוק. אז סיימתי קורס מ"כים, ולשמחתי, המח"ט, יקותיאל אדם, החליט שלא ישלחו לקורס קצינים בזימון ישיר, אלא אנשים יצברו ניסיון בתור מ"כים. והניסיון הזה בתור ממקף עזר לי מאוד בקורס הקצינים. אני בקורס הקצינים, שהתחלתי אותו בסוף 69, באו אנשים מצוינים, אבל חלק גדול מהם בזימון ישיר, חסרי ניסיון. וזה נושא שאני בהחלט ארצה להרחיב עליו בהמשך, מכיוון שלפני שאני ממשיך את הסיפור, את סיפור חיי, גם הצבאי וגם בחיים האזרחיים, אנחנו כבוגרי יום כיפור, והרעיון מתקיים בפברואר 26, שאנחנו זוכרים יפה מאוד את 7 באוקטובר 23, ואת השנתיים האחרונות, אני לא יכול שלא לעצור ולעשות איזה חיסוך מסוים, לשאלה שאותי מאוד מטרידה, אני מניח שגם את בני דורי מאוד מטרידה, וזאת השאלה, האם לנו זה היה קורה ומה קרה לצבא? התשובה היא לי ברורה אישית. אני לא בטוח שכולם יסכימו איתי. יכול להיות שגם לנו זה היה קורה. היום בפרספקטיבה לאחור, בראייה לאחור, ועם כל הניסיון חיים, גם בשירות וגם בחיים עצמם, צר לי להגיד שאני חושב שלדור שלנו שעבר את יום כיפור, ביום כיפור היינו מפקדים זוטרים, לא היינו אחראים
להתראה, לכוננות. היינו אחראים היינו מ"פים, על הפלוגה. והתשובה שלנו כנראה זה לא היה קורה. ולמה? לא בגלל שאנחנו יותר טובים, או פחות טובים. בגלל שאחרי יום כיפור, התפיסה הצבאית עם הטראומה של יום כיפור, החזירה בצבא, לא רק בדרג הנמוך, בצבא בכלל, החזירה שזה אסור שיחזור על עצמו. יום כיפור זה איזשהו קו שבר בהיסטוריה של עם ישראל, שאסור שיחזור על עצמו. גם אתה ודאי זוכר, שעד שיצאנו הביתה, והכמות המועצה שהוצאנו הביתה, עמית יצא לנו. רק בימי שישי, אני זוכר את עצמי, רק בימי שישי, אחרי הצהריים, מקבלים איסור יציאה. וגם זה, לזמן מועט. מושבים. המושבים היו מושבים. עם עמדות, עם תעלות, עם גדרות. היום אני הייתי שאלתי, שביקרתי ביחידות, הם יודעים מה זה משימות אש למוצב. אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל בכל מוצב היה לנו משימות אש בתיאום עם הארטילריה והמרגמות, שאם קורה משהו, 1, 2, מוצב 110, 1, 2, 3, 4, 5, 6 מוצבים, יצר אוטומטית יורים לשם. וזה תיאום. אותו דבר עם הטנקים שהיו בסביבה. כל זה לא היה. איפה זה נעלם? אני חושב שלאורך השנים, הצבא, גם בגלל שינויים חברתיים של כלל החברה, והתרבות העולמית, המערבית, הישראלית, גם הנושא של PR, Public Relation, שהתחיל להיות יותר ויותר שכיח בצבא. אתה צריך למצוא לכם ביני המפקדים, הם מקדמים אותך. החיזום, האמביציה האישית לעלות, לרוץ, וזה מה שחשוב. יותר כלפי מעלה מאשר כלפי מטה. זה הכללה, אבל זאת התחושה שלי. ואני צריך לפרט למה. אימונים. צבא שלא מתאמן הוא צבא לא מוכן למלחמה. וצבא שנמצא באיו"ש ובצ"ש הוא צבא לא מוכן למלחמה. אני מחבר את זה. אין מוצבים. בדרום אין מוצבים. אני אספר לך גם על הצפון. אין מוצבים. אין אימונים. חופשות בלי הכרה. אין כוחות. אין. אנשים לא ידעו את זה. זה דבר שנשכח לאורך השנים. אז ההכשרה פגומה לאורך השנים. מזלזלים בהכשרה. אני אגיע להיותי מפקד פום בהמשך, אבל אני הגעתי לפום בלי לעשות פום. כל הדברים האלה הביאו אותנו למצב של אסון 7 באוקטובר. אבל אני אגיע בזה בהמשך. אני מסיים קורס קצינים. בה"ד 1? בה"ד 1. מצפה? במצפה. שובב. הייתי 4 פעמים ברעיונות הדחה. פעם אחת על מרד שעשיתי, הגיע פרקליט פיקוד דרום. היום הפרקליטות זה בחדשות. הגיע פרקליט פיקוד דרום להרצות לנו על חוק השיפוט הצבאי. ואז אחד החניכים שואל אותו,
למה לא נותנים למ"פים יותר איסור ל7 ימי מעצר? אז הוא אמר, מה אתם רוצים שאני אתן למ"פ בגולני סמכות לעצור ל14 ו-28 יום? בשום פנים ואופן. אני ג'ינג'י, אמרתי כבר, אני קם, אני אומר חבר'ה, כל מי שמגולני פה, החוצה. מרד. וכל חניכי גולני יוצאים איתי מההרצאה, ואני מגיע על מרד למפקד בד אחד, קסטיאל, היה דמות ידועה, גם איש גולני, ניסיון למרד, להדחה, חניך מצוין היה, בגלל ניסיון שהכרתי בעבר עם קורס מ"כים, שבאתי מול זימון ישיר, אז בכל התרגילים הייתי סגן של זה ועוזר של זה, כי הם רצו שלי אדם. אני כבר הייתי, הכל סירש וססר. חניך תורן מחלקתי, לא הייתי שבוע כמו כולם. מ"מ עשה אותי, הממ"ח עשה אותי חודש חניך מחלקתי, כי הוא עשה הכל זורם ודופק צ'יק-צ'ק. אז אני מגיע חניך מועדף על ידי הממ"ח, אבל מגיע לא הדחה, ניסיון למרד, כמובן מיד שחררו אותי, ויצרה מזאת, הוא דרש שהפרקליט יבוא ויתנצל בפני חניכי גולני שהיו בבד אחד. היו עוד 3 תקריות שעשיתי שם של סובבות במהלך הקורס, אבל סיימתי קורסינים והוצבתי בחטיבה מ"מ בב"ח, מ"מ של מחזור מאי. אז גולני מחזור מאי, מאו, לא קל, אבל בהחלט שירות מעניין שמ"מ עם התנסות, עם חוויות שאתה פוגש שם אנשים שהשתתפו בשוד של חנויות, וחייל אחד שבגלל שהרבצתי לו, הוא לא תפס מחסץ לו, מצאתי לו ביצה בין הצלעות, אמר אני ארוג את זמנו. איומים על רצח. כמובן, הגעתי אליו, טענתי את ה-M16, זה לא M16, זה היה FN, טענתי את ה-FN, שמתי את ה-FN, אמרתי שרבי, צריך לבחור, בסוף גם השודד וגם הוא נהיו חיילים הכי טובים, עשיתי אותם מפזרי חוליות, לאחר מכן הוצבתי בגדוד כמ"מ סיור, עשינו סיורים בקו בית שאן, קו בית שאן וגם בתור מקף, היה קו מאוד מאוד חם אז, של חדירה של פח"ע, של פת"ח, טרוריסטים, והיינו גם במערבים וגם במערבים מעבר לירדן, עם חציית לירדן, אבל כמ"מ שמו אותי, מנחם מילה זה היה מג"ד, הייתי מ"מ סיור לילה בין המטעים של אזור אשדות יעקב, דגניה, שם לראשונה הבנתי מה זה פחד. אתה נוסע עם BTR, שלל רוסי, מ6 הימים, אתה נוסע עם BTR, בלילה, עם פרוז'קטור מאיר, בין המטעים, מטעי הבננות של יישובי עמק הירדן, ואתה כל דקה וכל שנייה יכול לחשוף RPG או מערב, בלי שאתה בכלל, יש לך יכולת, כל סיור זה היה, וואו, הנחה והקלה. ולאחר מכן יצאתי לקורסיני מרגמות, ומוניתי להיות מ"מ מרגמות של גדוד 13, במסייע של גדוד 13. מ"מ מרגמות זה המחלקה האינטליגנטית של הגדוד. ובאמת יצאה מחלקה אינטליגנטית בצורה מאוד מצוינת, אבל מפונקים. ואז יום אחד באיזה היה עצרת חטיבתית ראשונה שעשו לחטיבת גולני,
מנחם מינן היה מג"ד, אמר חבר'ה, זה יום של עצרת גולני, שמחה גדולה, גולדה מאיר, ראש הממשלה מגיע, היינו באימון בנבי מוסא, באולמי, איך נקראים העולמות בכניסה לירושלים. אולי, נזכר בהמשך, אולמי האומה. באולמי האומה, ועד הצהריים אימון, ומהצהריים אתם מתקלחים, מתלבשים ומתארגנים לעלייה לעצרת גולני. אני לוקח את המחלקה עם המרגמות על הגב, ויוצא לעשות תרגילים יבשים באזור בגבעות של יד המעל, ואז החבר'ה השחצנים האינטליגנטים האלה אומרים לי, מנו, למה שלא לבקר באוניברסיטה לראות כמה חתיכות שם בהר הצופים? אני אומר, אתם רוצים להר הצופים, חתיכות? אין בעיה, אבל עם מרגמות על הגב. ואז עשינו מסע מפרך לאוניברסיטה בירושלים בהר הצופים, הגענו גמורים לחלוטין, כמובן אני חזרתי בחזרה עם המחלקה בדקה ה-90, מנחם מינן רצה להרוג אותי, אבל כבר מגיל צעיר הבנתי שאתה חייב לשים, מעבר להומור שבעניין עושים, אז קדימה, לשים אתגרים מאוד מאוד גדולים. סיפור ידוע שלי כמ"מ מרגמות, זה שיש כל שנה שחסר היה עושה כל אימון בוחן פלוגות, ובוחן פלוגה מסייעת. ואז באחרי הרגימות יצאה צריכה ללכת ברגל, לנווט, להגיע לעמדה ולצאת ירי לכיוון היעדים שהפלוגה עם הסולר והמחקח הייתה צריכה לרכך ביעדים. לילה שחור משחור, המ"פ לא רואה את היעד, המג"ד והמח"ט לא רואים את היעד, שחור. רואים את אזור היעדים, אבל כל יעד ספציפית לא מזהים. אני מגיע בניווט רגילי עם המחלקה, עם המרגמות על הגב, מגיע בול לעמדה, חלק מהניווט היה עם צעדים כפולים, אז עם צעדים כפולים, מי שזוכר את עקרונות הניווט, ומגיע בדיוק לעמדה, 6 קנים, פגז ראשון, רשום כמטרה, שני רשום כמטרה עם זרחן, שלישי 6 פגזים, כל אחד ראשון על היד, נדיר. שאל אותי, עבודה נכונה? כן. מדויק? כן. אבל גם הרבה מזל. אבל, יהודה גולן, שהאיש מנוסה מאוד, מיוחד במינו, לא יודע אם הצלחת כבר לדבר איתו, לראיין אותו, מעניין. סיפור חיים מרתק. אומר לי, מה לא? לא ראיתי כדבר, מגיע לך ארוחה סינית. אז עד היום יהודה גולן מחויב לי לארוחה סינית על יוצאי מ"מ. סיום תפקיד מ"מ, מרגמות, מחלקה מציינת, זוכה בגביעים. אני מתפנה להיות סמ"פ פלוגה א', גדוד 13, תקופה קצרה מאוד. התאחדות בקונצרה יחד עם אגוז, חיסלנו, הם חיסלו בעיקר, אבל אנחנו השלמנו את המשימה של 12 מחבלים שחזרו לאזור קונצרה במטרה לבצע פיגוע נגד המוסב, שהיה מוסב שם. לפי הכיוון זה היה כנראה לצפס ולהצל אביצל או בנצל, בעיקר אביצל עם כל המודיעין שהיה. חורף קשה, פלוגה שמבצעת מערבים נתקעת בשלג, אני יוצא לחלץ אותה בלילה, חוזר עם 40 חום, עושים פנוס לבית חולים, לא מתפנה, 3 ימים רועד במיסה, אבל גם אמרתי לך, זה גולני של אותה תקופה, לא מתפנה, אז הרופא לא בסדר, לא מתפנה. זה לא איזה ההנחיות וההוראות שהיו נכנסו לתוקף ובצדק מאוחר יותר לאורך השנים. לאחר מכן מתמנה להיות סמ"פ פלוגה מסייעת.
ובעודי בפלוגה, סך פלוגה מסייעת, מפקד מוצב בתעלה, מוצב שמשית, זה כבר היה אחרי התשה, בדיוק סיום התשה והתחלנו לבצר את המוצבים. עוד פעם, עולה למעלה להדחה, אני בסיור, עשינו סיורים בין המוצבים, חום אימים בתעלה, יצא אחד שרת בתעלה, תקופת הקיץ, חום אימים, בין מוצב למוצב בערך 7-8 קילומטר, סיור רגעי חולי, נוראי, ואז נגמר הסיור, חוזר למוצב, נשכבים כולם, רטובים, מורידים את הציוד, אנחנו גם עם מגלי מוחשים, מגיע מח"ט שריון, ושואל אותי, איפה המ"פ? אני אומר, לא יודע, המ"פ, חפש אותו במוצב. הוא אומר, תגיד לי, קצין צעיר, אתה אוכל אלוף משנה לארוחת בוקר? אלופי משנה לארוחת בוקר? אמרתי לו, אני לא יודע אם אלופי משנה, אלוף משנה אחד כן. גם עוד פעם, סיפורים, אבל כעבור שבוע אני אקבל זימון למח"ט. אני חושב שהזימון הוא על הרקע הזה, שאני העלפתי קצין בחיון, ואז אלוף משנה בשריון היה חצי אלוהים. מגיע בתחילו חימול לשרגא, בן עמי, למח"ט, נסיעה מסיני. זה בערך יומיים, מגיע למח"ט להיריון, אומר לי, אתה מתמלא למ"פ בבח. אני אומר לו, מח"ט, אני סדיר. עכשיו פברואר, אני באוגוסט מסתחרר, התקבלתי לאוניברסיטת תל אביב, התקבלתי לאוניברסיטת ירושלים, עשיתי את הפסיכומטרים, עברתי הכל, לא בתיכון שלי, אומר, תתחיל ונדבר הלאה. הוא אומר, אבל מח"ט, אני רוצה ללמוד. אומר לי, תתחיל לדבר הלאה. היה יום חמישי, וביום שבת התייצבתי בפלוגה, מוצאי שבת, למחרת מסע 70. עם הפלוגה, וסיימתי את הפלוגה בבח, עוד בסדיר. זה היה נדיר, זה לא היה שגרתי אז באותה תקופה. ואז, לקראת סיום התפקיד, אמרו לי, אתה מתמנה למ"פ מסייעת בגדוד 13. הוא הגיע מג"ד, רצה אותי, ואני מתמנה למ"פ מסייעת בגדוד 13. שנתיים לא חתמתי קבע. השליש היה מביא לי כל חודש טפסים, שאני אחתום לחודש, כדי שיהיה כיסוי לביטוח. מהשנתיים האלה נשארתי 28 שנים. אבל מ"פ מסייעת. עוד פעם, פלוגה מצוינת. אני גאה בפלוגה הזאת. לא היה לנו אירועים מיוחדים בתקופה של הפלוגה, היה אימונים, תעסוקה, הכל עשינו בצורה מצוינת. מי שמכיר את אורי שגיא, זה אדם שמקפיד, מקצועיות, ולוחץ למ"פים עד הסוף, לא מוותר, עושה ביקורות פצע, פלוגה, אין לו טענות, תמיד שיש מעל גדודי, הוא שם פלוגה מסייעת קדימה, הכניסה לגדוד זה דרך הפלוגה המסייעת, המסודרת, המפונקת כמובן, אבל מהפלוגה אני לא היו דברים מיוחדים. כשאני אומר לא היו דברים מיוחדים, זה אומר לא עשינו איזה פעולות יוצאות דופן מעבר לגבול. היינו במערבים, היינו מערבים חודרים, אבל כן, תוכננו לבצע פעילות נצרן, נבחרנו על ידי הכחסר
לבצע פעילות נצרן, שנצרן זה מרגמות 120 קלות, מוסקות על ידי מסוקי, אז עוד היה סופר פרלון, מסוקי סופר פרלון, כאשר התחמושת והמרגמות על הגלות נוחתים בשטח סוריה, מורידים את הרגלות, מציבים את המרגמות, המסוק עולה לאוויר, הוא המטווח, מבצעים ירי, נוחסים, עולים ומסתלקים. שחצר בחר בפלוגה, אחרי שהוא בחן את הפלוגות ביתר בצנחנים גם, כפלוגה שתבצע את העניין הזה, אנחנו מוכנים, עם המרגז אורי שגיא, הכל מוכן, ובדקה 90 פעולה לצערנו בוצלה. לגבי פעולות, אני חוזר גם אחורה, כשהייתי מ"מ, הייתי אחראי לשתי תקריות בינלאומיות. תקרית אחת, אני מ"מ, שוכב במערב בלבנון, ופתאום מולי אזור ברכת רישה, זה בגזרה המרכזית מערבית של לבנון, פתאום מולי אני רואה דילוגים ואש של דמויות. לבושות מדים, דמויות, אני פותח עליהם באש, ועד מסתבר שיריתי על צבא ירדן. צבא לבנון. צבא לבנון ראה חוליית מחבלים בוואדי, התחיל לתקוף את החוליית מחבלים, ממני זה היה שתחמץ, אני ראיתי על צבא לבנון, מיד ברורים, תקרית בינלאומי. תקרית שנייה, אני מ"מ מרגמות, מגיע למוצב 110, תל חזקה, להחליף את הצנחנים, תוך כדי ההחלפה, ירי מהאזור שנקרא מאיר ארץ, סמוך למוצב, ירי של מחבלים על המוצב, אני מיד עולה לעמדת המקח, מ"מ הצנחנים היה מבולבל, עולה לעמדת המקח בעמדת הפיקוד, משיב באש במקח, מורה לחיילים שלי להוריד את המרגמה מהאוטובוס, להציב אותה as is, ולהתחיל לירות לכיוון המאיר ארץ, שאני מכוון אותם לפי גלגל ימינה, גלגל שמאלה, גלגל למטה, גלגל למעלה. כמובן, הירי הופסק, המחבלים ברחו, לא יודע כמה נהרגו, נפצעו, אבל אני מוזמן למגן, למנחם אילן. למה? מסתבר שאיסור ירי ארטילרי באותה תקופה היה באיסור של ראש הממשלה, גולדה מאיר. ואני ביצעתי ירי בלי איסור. אבל גם את זה מנחם אילן העביר, ועברתי את זה בשלום. אני חוזר למ"פ, לפלוגה המסייעת, והכל בפלוגה המסייעת, בפלוגה המסייעת, החיילים, אני יצאתי ב-72, יצאתי ללימודים. אני צריך לספר את הסיפור איך יצאתי ללימודים, אבל החיילים שחינכתי, אלה החיילים שנלחמו ביום כיפור. וזה פשוט גאווה גדולה לי כמ"פ, כמובן גם המ"פ שיחליף אותי, דני, הדרי שיחליף אותי אחרי זה בתפקיד המ"פ שהיה במלחמה, שלפני זה היה המ"פ שלי, להחליף את החיילים האלה. לחנך ולהכשיר את החיילים האלה. אני לא יודע אם אתה מכיר את מוצר 107, מוצר 107 עם אלימלך, עם צדוק יוסף, הירש, יוסי, כולם צרסניקים, עמק הבכה. הם היו המוצב שהיה עוד לפני הטנקים של יאיר נפשי ושל קהלני. והשיתוף שלהם אגב, עם נפשי ועם המ"פ של נפשי שהיה יכין, שמוליק יכין. שמוליק יכין שהיה במוצב הזה, אז היום אגב הם חברים וקשרים נהדרים, אבל זה היה תיאום ושיתוף פעולה אדיר. אף מוצב מגדוד 13 לא נפל, למעט מוצב החרמון, שחלק מהחיילים שלו היו 13, אבל המוצבים, בכמה מוצבים לא נפלו. החיילים שלי היו ב-104, 105, 110, מוצבים לא נפלו. ובעניין הזה,
אני אגיע לעצמי ביום כיפור, ובעניין הזה יש לי כמ"פ מסייעת, עוד לפני המלחמה, את בהחלט גאווה להיות חלק בהכשרה ובהכנה שלהם. כמובן אורי שגיא המג"ד, שהבא את הגדוד ביחד לרמה מבצעית טובה. היה לי רס"פ שעשיתי אותו כמו סמ"פ דני שמעוני, שהוא כמו אח שלי, וביחד ניהלנו וארגנו פלוגה למופת. באמת פלוגה למופת, זוכה בכל הבחנים, זוכה בכל התשבחות, כל המבצעים הקטנים שאני לא אפרט, כי זה לא היה מבצעים עם התחלויות. עברה לנו בהצטיינות ללא כל תקלות, ובהחלט בצורה מאוד תקינה. ואז אני מקבל הודעה שאני יוצא ללימודים. לא דיברת? איזה שנה? 72? 72, אני יוצא ללימודים. מסתבר שיהודה גולן המח"ט זכר את הרעיון שעשה לי בתחילת השנה לפני כן, שאני רוצה לימודים, והוא סיפר שאני יוצא ללימודים. זה, שמעתי יהודה גולן שווה, איש מיוחד בהיסטוריה האישית שלו, גם האזרחית וגם הצבאית. הייתי בהלם. הייתי בהלם איך הנושא של הטיפול בהון האנושי אצל יהודה גולן היה מקום ראשון, או אחד המקומות הראשונים. קראנו לו אבא. אבא של החטיבות, באמת היה אבא. אבל בנשכח, הוא היה הציב אתגרים בלתי רגילים. כשהוא היה מג"ד 13, הוא העלה את הגדוד שלו ברגל מאילת ועד פילון, בהליכה רגלית, אחרי אימון באזור אילת. הוא היה מח"ט, הוא עשה בוחן פלוגה של 60-70 קילומטר ניווט, של עלייה מהבקעה לכיוון הרי ירושלים במוסב ירדני, בבוחן פלוגה, עם ניווט קשה. אז הוא שם אתגרים ומקצועיות, אבל גם דאג מאוד לחיילים, וזו דוגמה. לא דיברתי על לימודים. לא דיברתי על לימודים, הייתי עסוק בפלוגה. פתאום העולה אתה יוצא ללימודים. וב-72 יצאתי ללימודים אקדמיים. יום כיפור 72, אורי שגיא המג"ד, באמצעות דני שמעוני, שהשארתי אותו קודם, שהוא היה חובש פלוגתי שלי, עשיתי אותו רס"פ, סמ"פ, לימים נהיה גם רס"ר בגדוד, איש מיוחד, עד היום הוא האיש שמרכז את כל ותיקי גולני 13 באירועים שאנחנו עושים אחת לכמה חודשים ונפגשים ביחד. הוא מרכז החבורה שלנו, הוא מודיע לאמנו תתכונן, אני בא לעלות אותך ללבנון. ערב יום כיפור, ואז אני מגיע לגדוד סוסי עכשיו במשגב-עם, מצולה, גם מצולה משגב-עם, אני מגיע ומשכוננים לקלחת הגדולה באזור לבנון לציעור קני המחבלים. ובקלחת הזאת אני יוצא, אני בזחל"ם של אורי שגיא, בזחל"ם של אורי שגיא, האזור שלנו היה האזור של לצאת באזור של ממערב למצולה, בין המצעים של מצולה, לצאת לכיוון טייבה ולהגיע עד הליצני, עד נחל הסורקי, ולכבוש שם כמה קני מחבלים ולצייר את האזור. היו מספר התחלויות, כמה חילופי אש ארטילריים. אני כאקס מ"פ מסייעת יושב עם אורי ומסווח למרגמות. באיזשהו שלב הופעל עלינו בור עיקוש ענק, והכוח נעצר. והנה החשיבות של הכרת השטח לבוריה.
אורי מיד מצא דרך, כבר חשבו גם בפיקוד שאנחנו תקועים ולא נמשיך הלאה. ואז אורי שהכיר את השטח מצוין, גם כי הכרת השטח היה חלק מהעקרונות הבסיסיים שלנו, אורי מצא דרך עוקפת, והמשכנו והגענו לסוכי, מספר הלוחמים שחוסלו, אני לא זוכר אם זה היה 14 או 16, אבל חוסלו מספר מחבלים, בהתנחלויות שעברו, לא היו, אבל השטח נכנס, היעדים הושגו, והמשימה הושגה. טוב, הסתיימה פעולת הקלחת, ואני חוזר הביתה, וחוזר לאוניברסיטה. אתה לומד מה? לומד כלכלה מנהל עסקים בר אילן. תקופה נהדרת, אחרי תקופת מ"פ, נער צעיר, שובב, מבלה הרבה, לא לומד הרבה לפני הבחינות, אני זוכר שאני הייתי נוסע, יצא לי חברה חלק מהתקופה בקיבוץ גשר, הייתי נוסע לחבר שלי בדני, היה לי מבחן ביום ראשון, אז ביום ראשון בבוקר הייתי יוצא מגשר או מגבע, והייתי שם את הספר ולומד תוך כדי נהיגה לקראת המבחנים, אבל סיימנו שנה ראשונה, מכיוון שהאנשים שיצאו לימודים מטעם הצבא, יצאו רק לשנתיים, אז למדנו גם לימודי קיץ. אז הייתי גם בקורסי הקיץ באוניברסיטה, וביום כיפור 73, חבר בשם יורד זוזר זליבנסקי, היה קב"ס חטיבה, חבר מצוין, מצלצל עליי הביתה יום כיפור, 73, השעה הייתה 1:15 או 1, אומר לי מנו, תשמע, הולך להיות יום קרב, אני מדבר לך, שעות 1, אולי אני צועה ברבע שעה אחורה או קדימה, הולך להיות יום קרב, תגיע לשרגא. אני באותה עת צמתי, חזרתי מבית כנסת, הייתי הולך עם אבי לבית כנסת, ביום כיפור, אומר לי, לאמא, אני צריך לנסוע לצבא, שוברים את הצום עם ארוחה, האמא פולניה לא תצא לבן, לא תצא לבן, למרות שהיא צברית, אבל לא תצא לבן לצאת בלי אוכל, שם כמה דברים בתרמיל, אני אומר יום קרב, לא יום קרב, גם שם מעיל, חייל, ולוקח את האוטו ונוסע לשרגא, מגיעים לשרגא, מתארגנים, עולים על הג'יפ ומגיעים לראש פינה, עולים על הזחלם של אמיר זורי, ועולים בדרך לרמת הגולן, אחרי שהתארגנו, היה צריך לרכז זחלמים, לרכז כוחות, החטיבה כולה, בסיפור של החטיבה זה מופיע, החטיבה הייתה כולה לקראת עצרת שנת 50. גנת ארוחה, בפארק הירקון. פארק הירקון, גדוד 13 היה בקרב, גדוד 12 היה בחופשה. כולם היו המון חיילים בהכנות שם לעצרת החטיבתית הגדולה לשנות ה-50. ואז לרכז את הזחלמים ולרכז כוחות, רק בלילה עלינו למעשה לרמת הגולן. בערך, באמצע הלילה. עלינו לרמת הגולן, ואני עליתי בזחלם של אמיר זורי. ההזעקה של המלחמה תפסה אותי בדרך לשרגא. בדרך לשרגא תפסה אותי ההזעקה של המלחמה. ביום הראשון, 104 היה מוצב שהותקף בציר הצפוני, לא מעט, ואז נכנסנו לכיוון 104 עם אמיר,
עם צוות מהסיירת, ותגברנו את מוצב 104 שעמד תחת התקפות גם של שריון וגם של חי"ר, והארטילריה כמובן, ותגברנו אותו עם צוות של הסיירת בפיקוד ויניק, זיכרונו לברכה, מפקד הסיירת. יצאנו משם, ואז היה אירוע בוכסה, פלס"ר 7 בבוקר נתקל בבוכסה, חצי פלס"ר כולו כמעט נפגע כולו במערב של קומנדו סורי, שחדר לקרמים בבוכסה. מיד עם אמיר זרקנו גדוד 12, הוכפס ונכנס לבוכסה, קרב קשה מאוד בקרמים של בוכסה, לא מעט נפגעים, המג"ד נהרג, מוסא, המג"ד יחקרו, אני זכר איך קראו למג"ד, פרח מזיכרוני, בגילי המופלג. זהו, נשארתי בשם של המג"ד, יעקב שחר, הוא נערך שם. אמיר עם הזחלה מתמקם בצומת בוכסה. אני מיד קפצתי עם הזחלה, בלי שאומרים לי, אני מיד קופץ, ומאבטח, קומנדו באזור. התחילה ההפגזה, לפי אני אומר לך, ההפגזה נוראית. אגב, אחת הבעיות לאורך כל מלחמת יום הכיפור, זה שהתצפיתנים, המתווכים, הקשאים, המסכים של הסורים, ישבו בחרמון. הם ראו את כל הכוחות כף היד. כמות הארטילריה שהייתה להם הייתה אדירה. כל מקום שהגענו חטפנו ארטילריה. אי אפשר להישאר בצומת. לא הספקתי להגיד ג'ק רובינסון, הזחל"ם של אמיר דורי, פוף! נעלם מהצומת, אחרת זה היה, אני בודד, עוד פעם בודד, פעם שנייה בחיי, פעם ראשונה היה בתעלה אחרי הפגזה, עכשיו אני פה בצומת בוכסה, לבד, קומנדו סורי אולי באזור, מטר ממני, לא יודע, לבד. למזלי, גדוד 12 יצא בנסיגה מהקרמים של בוכסה, של הכפר בוכסה, והזחל"ם האחרון היה של מ"פ בשם ברוך הכס, מגדוד 12, איך שהוא עצר בצומת, והבחין בי בשנייה ועצר לשנייה, אני לא יודע איך עד היום, גם אלוף העולם בקפיצה לגובה לא עושה את זה, אני הייתי בשנייה בתוך הזחל"ם, והצטרחנו מהצומת. אז פעמיים בחיים שלי הייתי בדילמה של בודד מה לעשות. יצאנו מזה, ואז ירדנו להתארגנות באזור הבניאס, ואז קיבלתי משימה עם לקחת צוות מהסיירת, לחזור לבוכסה ולוודא שאכן כל הקומנדו בבוכסה תואר. יצאתי עם צוות מהסיירת, היינו 5 לוחמים על הזחל"ם, זה היה צוות. יצאתי לבוכסה, ושם חיסלנו מספר חיילי קומנדו שעוד נשארים, חלקם היו פצועים בכלל, ולא פונו. הזחל"ם חשף ארטילריה, כי הארטילריה הייתה כל הזמן, הרדיאטור הלך, אבל זה היה זחל"ם עם נשמה. מה אני אגיד לך? לנסוע תחת ארטילריה, בצלמים של הקרמים של בוכסה, שאתה יודע שיש לך עלי קומנדו, והזחל"ם פגוע ברדיאטור, אתה לא יודע אם אתה יוצא משם או לא יוצא משם. ויצאנו משם. איך? עד היום אני לא מבין ולא יודע, איך אמרתי, לזחל"ם הייתה נשמה. לזחל"ם הייתה נשמה. אמרנו, נכנסת לפירוט הקרב,
אני רוצה לשאול אותך רגע, מתי אתה מבין שזה כבר לא יום קרב, שאנחנו במשהו אחר לגמרי? ביום הראשון שנכנסנו למוצב 104, ארטילריה, השקפה של טנקים סורים וחי"ר סורי על המוצב, הבנתי שזה מעבר ליום קרב. לא הבנתי שזה מלחמה. לא הבנתי שזה מלחמה שהולכת להיות מלחמה עכובה מדם. והכחשה. חשבתי התקפה סורית על כמה מוצבים בצפון רמת הגולן. לא היה לנו ידיעות מה קורה בדרום. לא פתחנו רדיו לשמוע מה קורה בכלל בצבא. אני לא פתחתי. היינו עסוקים בלעשות את המשימות שחשבנו שנכון לעשות באותם זמנים. שאני אומר לך, הראש די מתנתק מהחיים. לא זוכר את ההורים, לא זוכר את האחים, לא זוכר את האחיין שנולד לי. זה בלקאוט. אבל לא מבין שזה מלחמה נוראית שכזו. רק ביום הראשון שאנחנו קולטים שהחרמון נכבש, שאנחנו קולטים שזה לא כל החזית, וביום שני נדמה לי מתקבלת פקודה לסגת מרמת הגולן, והייתה פקודה לסגת מרמת הגולן. אמיר זרורי ואילן בירן התעקשו לא לסגת מהקו, אבל הייתה פקודה כזו. רק אז אני מבין שזה משהו אחר, ושאני עוד לא חולט ולא מבין באמת, ובאמת לא מוכן, לא נפשית ולא עם כוח להתמודד עם דבר כזה, שזה גדול עליי. בעת הזו, אמיר זרורי הוא היה ענק, שהוא כבר היה מח"ט, עשו ניסיון. איזה ניסיון היה לנו? היינו צעירים, אבל היינו חדורי מטרה, רצנו קדימה לכל דבר, בלי להבין הרבה. היו קבוצות פקודות, היית בזחל"ם של המג"ד, של המח"ט, בכל זאת אתה לא חייל בודד בשטח, או לא מ"פ, אתה בכל זאת נמצא... לא היה נוהלי קרב ארוכים. אני הגיע לנוהל קרב לחרמון, הראשון. לא היה נוהל קרב ארוך. אמיר היה יושב מפה, לפעמים מדבר עם מישהו, לפעמים לא מדבר עם מישהו, בכלל היה איש עצמם והיה מחליט לבצע פעולות. הוא לא אומר עכשיו אנחנו נכנסים לקרקע הבא, אנחנו נשב פה, האויב פה. לא היה מודיעין. עבדנו בלי מודיעין. אגב, מחוסר המודיעין, אני אגע לזה בסוף דבריי, מלווה אותנו בצבא לאורך הרבה מאוד שנים. אמן ברמת טכנולוגיה גבוהה, ולמטה המודיעין, איך אומרים ספרדית? נדה. זה היה גדול עלינו מלהבין. איפה הבנתי את זה באמת? שזה מלחמה קשה אמיתית בחרמון הראשון. רק אז הבנתי שפה אנחנו הולכים למשהו שהוא גדול עלינו, אבל אנחנו חייבים. איך כל האימונים שהיו, אימון לקיץ, אימון חורף, לפני המלחמה, איך הם השפיעו, או איך הם עזרו לכם בקרבות שהיו במלחמה עצמה? לא מדבר ברמת החייל הבודד, אלא בהפעלת הכוח. ההכנה לא הייתה מתאימה ותואמת את מה שקרה ביום כיפור. ההכנה לא הייתה מתאימה ותואמת. תראה,
כשעשינו את האימונים, עזוב שאני פלוגה מסייעת, אז האנשים שלי במלחמה ידעו לראות מרגמות, היינו לארגן מתוך מוצב ידענו. כלומר, מה שחשוב לארגנה מהמוצבים היה ברור. אבל לעמוד מול נחיל של טנקים ועם ארטילריה כזאת, לא היינו מוכנים, גם השריון לא היה מוכן. אני לימים קדימה בכלל אומר, שלא למדנו את הלקחים האלה, שאני ראיתי כבר בתור קצין אג"ם צפון ורמת צפון, מח"ט, שאנשים רצים לקו, לרמפות וכן הלאה, חשופים בצריח. חשופים בצריח יום זה יהיה 6 ימים, עם הארטילריה שיש לסורים, קנה על 50 מטר מרובע, אדוני, מצח לא תהיה עם הראש בחוץ. אתה תהיה ותלמד ללמוד, לעבוד עם הדף סגור, לפחות חלק מהזמן, אם לא כל הזמן. לא היינו מוכנים. לא היינו מוכנים לא בהיבט הזה, ולא היינו מוכנים בהיבט של האמצעים שלנו. אין רובי צלפים. חלק גדול מהאנשים עם עוזי, שזה כלום. ה-FN, FN. מכלאון היה ומרק, זה הנשק הכבד שהיה. ה-0305 בזחלם, אתה מכיר את זה, עם המתאם, עבד לפעמים לא עבד. אבל ברמה המנטלית, אני חושב שהיינו מחוסלים. לא היה פחד. לא היה פחד. לא היה חשש שהנה אנחנו הולכים ווואו, מה יהיה? אז היו קרבות שהאימונים הכשירו אותנו. אם זה להילחם אחר ממחסה למחסה או לכבוש יעד, גם להפקעה, אז אין בעיה. אבל אם זה להילחם ממוכן בכוח קומנדי שעושה לך מערב, לא היינו מוכנים לזה, מספיק. שמענו שוב, הרבה תרגילים. לא היינו מוכנים לזה מספיק. לא היינו מוכנים ומבינים מלחמה בהיקף כזה. אבל אני חושב שהחוזק שלנו, חוזק המנטלי, וגם חלק ממה שעברנו גם באימונים, הכשירו אותנו להתאים את עצמנו להתמודד עם הקשיים והבעיות. אנחנו לקראת כיבוש החרמון הראשון. ביום שני, שכבר ידענו שהחרמון נכבש, אמיר זורי התעקש ולחץ על הפיקוד שהחטיבה תעלה לעשות לכבוש את החרמון מחדש. התעקשות של אמיר זורי שלא ויתר. וקיבלנו אישור. נסענו לכיוון החרמון, בגישורון לפני מג'דל שמס, אמיר עצר, ירדו המפקדים, מספר מפקדים ומטה, על הסלע מפה ותוכנית עלייה לחרמון. בלי מודיעין, אין מודיעין. יודעים שהחרמון נכבש, וקומנדו סור יושב בחרמון. זהו. ואמיר מכניס פעולה. פעולה שגדוד 17 עולה רכוב בציר היחידי שיש לחרמון, באיזשהו שלב בגבעות של אז הם ידעו את המספרים 16 ו-17 יורד והולך חרדית לכיוון המוצב, עוקף את הרחבה העליון. כוח מגדוד 17 עולה רגלית לכיוון לכבוד הצער, לוודא שהשטח הזה נקי. גדוד 51 עולה לי גם כן לכיוון 16-17, אבל רגלית באגרוף ימני. יום עם עננות
ורעות קשה, קבוצת פעולות קצרה מאוד. על המפה, על הסלע, הופ, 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 כוח וזזים. במה זה שם נפגשים עם חייל בשם יחיאל, שהוא אחד מהנמלטים שהצליחו להימלט מהמוסב, שהוא מספר שהמוסב נכבש, שיש חיילים הרוגים, שיש עוד כמה נמלטים שמנסים להגיע, ובעוד אחד הצליחו לו להימלט. לא הביא מודיעין, אבל המח"ט דיבר איתו והבנו שהמוסב וסביבתו כבושים על ידי קומנדו סורי. וממשיכים בנסיעה. עוברים את תיקול הטנק, המח"ט היה רביעי או חמישי בשורה, לפניו היה דובי דרור, מג"ד 17, עם הכלים של גדוד 17. אגב, אני פותח סוגריים, במהלך המלחמה, גם בהגנה בהתחלה וגם בהמשך בעיקר בהבקרה, היינו חטיבת הטנקים הכי גדולה בצפון. כי אספנו טנקים משאריות של מילואים, של 188, של 7, בודדים שלא ידעו איפה הם נמצאים, קדימה, הצענו. אבל זה פתחתי וסגרתי סוגריים. ולא היה לנו אפילו טנק, היינו בלי טנקים. היינו רק זחמים. לא, זה לא ציר שבנוי כל כך לטנקים. כן, אבל בכל זאת זה טנק, פרגזים, מיסוך. תשמע, אני לא אומר שהוא בנוי לטנקים, אבל את האש אתה צריך. הארטילריה וחיל האוויר לא יכולנו לקבל כל הזמן, כי ההר ישב עליו ענן, היה עולה והיה יורד. זה היה מזל גדול, כי אם הענן היה עולה כל הזמן, היינו רואים את הקרב הזה במצב הרבה יותר גרוע. אומנם היינו יכולים להפעיל ארטילריה, חיל האוויר לא היה, ולא יודע אם היינו מקבלים אותו. אבל הצלפים, הקומנדו הסורי, ישב והצב בעמדות, ואחת הבעיות בלחימה בכלל, כל הכלים, אבל בחיר בפרט, שטח פצוח, סבוך, בנוי, זה לזהות מאיפה יורים עליך. אז אתה לא מזהה מאיפה יורים עליך, והצלפים האלה הולכים אחד אחד. עברנו את תיקול הטנק, נוסעים עוד כמה מאות מטרים, שרשרת מוקשים, גדוד 17 הוריד את הכוח לעלות רגלית, שהתחיל להילחם ולהתאחד בקומנדו סורי למעלה. דובי דרור יורד מהזחל"ם, לפתוח את הציר מוקשים, נהרג. אמיר שולח את החמב"ץ, יורד, לבדוק מה עם דובי דרור, יורד חוטף וקושש בעין מהנצזים של הצלפים שפוגעים בצלע של ההר, עין אחת תפוקה, קור, המעיל שלקחתי מהבית עובר לירד, כי פינו אותו, יותר מאוחר פינו אותו. הקסה שהיה אצלנו בזחל"ם, כדור במצח ונפל לתוך הזחל"ם. אתה הולך מימין לזחל"ם, בין הזחל"ם למצוק, וכדורים שורקים בך בין הרגליים. והתמונה, אחת התמונות שנחרצו בזיכרוני, אמיר דרור יושב בזחל"ם הפיקוד, כיסא מובקבע, פה למפה, זקוף ולא משופף ולא לרגע. תמונה שלא אשכח כל חיי. אתה יכול להגיד, טיפשות, אבל גם אומץ לב בלתי רגיל. בימי חיי ראיתי את זה אצל אמיר זורי, ובעתיד אצל רפול, שלג.
אומרים על דוידי, מהצנחנים שהוא גם מאחד, אבל זה תמונות בלתי נשכחות. הקרב נמשך, אנחנו משיבים אש, אבל באמת לא מכוונת, לאט לאט יורדים פצועים מההר, ואז מודי המ"פ וסלע יעקב המ"פ שהיו בהתקפה הרגלית שיורדים למטה, אומרים שאי אפשר להמשיך, ואז אמיר נותן פעולת נסיגה לכיוון ניקול הטנק. ואז אנחנו נסגרים, כמובן חלק מהפצועים בהר נשארו, הרוגים נשארו בהר, אחד מהם איש יקר וחבר שהכרנו, אפי שנר, וירדנו לכיוון ניקול הטנק, עוד איכשהו מסוקים סורים ניסו לדחוף אותנו, והגבנו מיד באש, והם נמלצו, לא הצליחו לעשות לנו נזק. אמיר זורי ברגע הזה, אחרי שראיתי אותו זקוף בזחלב, יושב על סלע, הוא לא נשבר, הוא היה ענק, אבל הוא היה איש, תמיד לא היה סגור, אבל הוא היה איש עצוב. הוא אומר לי בשקט, מה נותרגן את הכוח להגנה. ארגנתי את הכוח להגנה של ניקול הטנק, התארגנו, פינינו פצועים, מחזות לא נעימים, קשים, וירדנו בחזרה למטה, הפעם ירדנו לכיוון הבניאס. התארגנו בבניאס, ואז כאמור, אני חוזר לסיפור של, כשעשינו הפסקה, החרמון הראשון, נתנו לחרמון פרק מיוחד, ואז אני עולה עם צוות מהסיירת לבוחצה, חוזרים, מתארגנים באזור האוזן, ומגיע יום רביעי, הכנה למשקפה, להפקה. המלחמה פרצה בשבת, יום כיפור, יום רביעי כבר, זה הייתה הפקה ברמת הגולן, צפון רמת הגולן. נערכים להפקעה, ואז אני מקבל פלוגה מוחסנת של גדוד 17 לצורך ההפקעה, ואני, אפשר לומר, לאורך המלחמה נמצא עם הפלוגה של מודי בן שח, גם חבר טוב. מודי בן שח היה מהכוח שהיה בחרמון הראשון, ונלחם על הגבעה 16-17, וירד, שהוא עם כדור ברגל, אבל לא פונה, ועוד היה לו מזל שהיו עוד שני כדורים שפגעו, ומחסניות, וממייה, נדמה לי, בלמה את זה, ועם הפלוגה של מודי בן שח, אנחנו נעים, ולכיוון לכבוש בצפון רמת הגולן, הקרב בצפון רמת הגולן, לכיוון ג'ובת אל-חשב, אזור תל זהור, אזור חרפה, כמעט ואין קרבות, אנחנו מצערים בתים, הירי עלינו הוא מועט מאוד, ואני לא יכול לומר שההפקעה הזאת הייתה הפקעה של לחימה, בהפקעה קשה, מסובכת, מורכבת. אני חושב שהסורים הופתעו, הסורים ברחו, חלק נצאו את הכלים, היו מעט מאוד אזרחים, לא הרבה אזרחים, אחרי זה שרבו לחזור, אבל לא היו הרבה אזרחים, והמוסבים, היו שם 3-4 מוסבים סורים,
הם נכבשו כמעט ללא קרב, לא משהו שאתה יכול להגיד, איזה קרב שאפשר לספר עליו או לדבר עליו. משם, אחרי כיבוש, ויותר נכון תיאור ווידוי שאין אויב בכפרים האלה, קיבלנו משימה להגיע לכיוון חרפה, כפר חרפה. בדרך לכפר חרפה זה אזור לז'ה, הלז'ה הקטנה, אזור עם סלעים שחורים, ודרך חפר אחת שמובילה לכיוון הכפר, והדרך הזאת הייתה יעד למטוסים, לתקיפת מטוסים סורים. מטוסים סורים מ-17, לאחר המלחמה, היו הרבה אירועים, היה גם אירוע שתקפו אותי בעלייה למשגב עם עוד ביום הראשון בבוקר, שהלכתי עם חבר לכיוון משגב עם זחלם בודד, אבל הם תקפו, הסורים חיל האוויר תקף כל הזמן, עם מ-17, אבל מה? הם ירדו מאוד מאוד נמוך, ולי בכוחות שלנו של גולני, מ-17 נפגעו רק בתקיפה הסורית, לכיוון 104, בציר, רק שם נפגעו חבר'ה של גולני. ביתר התקיפות לא היו נפגעים לגולני, לפי מיטב ידיעתי, מתקיפה של מטוסים 17, הייתה, הנה, שאלת על אימונים, היינו מתורגלים, קופצים מהזחלם לצדדים, יורים, מוס וחצי לפני המטוס עם הקרמייקות שיש לנו, הנשק היחידי היה 05, אני הייתי על 05, זכיתי להפיל מ-17, ואז אמיר זורי לימים גם נצא לי את האקדח של הטייס שמצאנו. והגענו לחרפה, וישבנו בחרפה, אני זוכר זה היה סוכות, ערב סוכות, הופצנו לכיוון קהלני שישב באזור חמרית, גדוד 77, קיבלנו הנחיה להבטיח כי היו לה תפיסות של קומנדו סורי, קיבלנו הוראה להגיע לגדוד 77 בכפר חמרית, אזור צל מראי, ונסענו, זה היה, זוכר שהרמנו כוסית יין לחג וחג שמח, תוך כדי נסיעה בזחלמים, לילה שהזיכרון הראשון ממנו הוא שיחידת אגוז נסוגה מכיוון שהייתה התקפה של חטיבה עיראקית על האזור. וזה עוד תמונה וזיכרון זכור במלחמה. אגוז הידתית, היחידה הסיירת, בורחת מהשקפה סורית, מהשקפה עיראקית, שהגיעה חטיבה עיראקית. עכשיו שמגיעה חטיבה, זה לא חטיבה, מגיע בצח פלוגה וחצי 2 שמגיעות בחוד. אבל כנראה תקלה בגדוד, הגדוד נסוג, אומרים לנו שיסתרקו מפה, ומוזי ואני מחליטים שאנחנו ממשיכים לנסוע, ואכן הגענו לגדוד של קהלני. באותו לילה אני הבטחתי את אזור החניון של קהלני, ויאנוש רצה שנלך לכבוש חניון טנקים סורי. אני מדבר איתך על שעה 10 בלילה או 9:30, שהוא אומר לך ללכת לכבוש חניון טנקים שנמצא באיזשהו אזור, אפילו אין מפה מדויקת נוצדי. מוזי ואני היינו תחת פיקודו באותה העת של מנדי אור,
חבר ימי גולני, מנדי אור, לימים אלוף מנדי אור. אז מנדי אומר לו, אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. אז יאנוש מתערב בקשר והוא אומר, סיירת מטכ"ל הייתה עושה את זה בלי בעיות. זה יאנוש. אז מנדי עונה לו, אנחנו לא סיירת מטכ"ל. אבל בכל זאת יצאנו להגנה, ומודי יצא לסיור עלים, לכיוון של אזור חניון הטנקים, הוא באמת נתקל בדרך חזרה, אני סייעתי לו מלמעלה, במה שיכולתי, מעט מאוד יכולתי, ועוד פעם, התחלנו בלי נפגעים וחזרנו לחניון, וככה היינו 3-4 ימים באזור חמרית. באחד הימים של ההפוגה, אני ומודי, אני יושב על הזחל"ם, הפגזה ארטילרית, אני חוטף רסיסים ברגליים ובארגן, וכנראה פציעת עדף, כי היינו בלי קסדה והפגז נפל מאוד קרוב. פעמיים אני מאבד את הכרה, פעמיים מודי עושה לי הנשמה, פינו אותי לפחח, מגיע לפחח, כבר מאושש, מרגיש טוב, ומחליט בחזרה לחזור לפלוגה, ואז חוזרים לפלוגה, וחוזרים לצומת חדר, להפתח את אזור חדר, להיות מול החרמון, לוודא שסורים לא יורדים מהחרמון לכיוון חדר ולכיוון כוחותינו שישבו באותה עת, וגדוד 12 שניהל קרבות קשים מאוד באזור בית ג'ן ומזר בית ג'ן. ודאי שמעת את הסיפורים מגדוד 12, צביקה פוגד, על הקרבות הקשים. זה בית ספר למלחמה מה שהיה שם, באזור של בית ג'ן ומזר בית ג'ן. אנחנו רק היינו רחוק משם ולא היינו ממש בקרבות שם. זהו, ולמעשה אנחנו מגיעים קרוב מאוד לשיבוש החרמון השני, שבו אני לא השתתפתי. החלק מוזי עם הפלוגה עלה מחדר יותר למעלה לעשות חסימה, אבל גם כן לא הייתה בריחה לאזור הזה, אז לא היה צורך לעשות שם משהו. וב-22, 21-22 זה היה קרב החרמון השני, וב-23, אם אני לא טועה, הייתה הפסקת האש. מנו, אני רוצה לשאול אותך רגע, אתה התחלת מלחמה בתור עוזר קמב"ץ בסחל"ם הפיקוד של המח"ט של אמיר דרורי. בשלב מסוים אתה מוצא את עצמך מפקד פלוגה שממשיך את הקרבות עם הפלוגה. פלוגה שאתה לא מכיר, אתה לא יודע מי המפקדים שלה, עזוב שאתה לא יודע מי החיילים, אבל את המפקדים, סמך מ"מים, איך מתפקדים במצב הזה? קודם כל, בואו נחזיר לנו מה זה פלוגה. אחרי המלחמה ואחרי שהיו הרוגים ופצועים ואחרי כבר כל תקופת הבלימה. אז קצין בשם סופר שקיבל זמנית לפקד על 17, שהוא יחליט על הציבות, אז הוא לקח את הפלוגה של מודי ופיצל אותה לשניים. שני זחלמים בפיקודי, זה הפלוגה, ושניים או 3 זחלמים בפיקוד מודי, הפלוגה. היינו למעשה 2 פלוגות. יצא לנו לאורך כל תקופת ההבקעה, או כמעט לאורך כל תקופת ההבקעה, להיות ביחד. עכשיו, צריך להבין, גולני זה לא שאומרים גולני אחים, כולם בגובה העיניים, כולם אחים של כולם. אתה מהר מאוד, בארוחה הראשונה שעושים ביחד, ופותחים קופסאות שימורים, ומחממים מדורה, ומחלקים סיגריות, אתה מהר מאוד יודע
ויוצרה את כל הסיפורים, מי איזה איש, מאיפה הוא בארץ, מה הכל. אין בעיה שיסכנות. אני כמובן, הדבר היחידי שחסר לי, זה מה היכולת של כל אחד ואחד. חייל טוב מאוד, חייל פחות טוב, את זה לא ידענו. אבל היינו מאוד מאוד מרובשים. אני זוכר שבנסיעה שעשינו בלילה, לכיוון חמרית, ערב סוכות, זה היה, או בהשקפה של המטוסים, היינו כבר סביב החוץ, כולם מסוגלים, קופצים, יורים, לא הרגשת שזה חיילים שלא היו איתי תקופה ארוכה. הייחוד, ההבנה והשפה המשותפת וגובה העיניים מה שמחזיר אותך זה שאתה החבר שלך, החברות, זה לא נתן לנו, לא יצר שום בעיה של גיבוש צוות למלחמה. להגיד לך, אם היית צריך עם הצוות הזה לכבוש יעד מבוצר, הייתי עושה את זה, אבל זה לא היה קל. יש מי לשים בחוליה הראשונה, יש מי בחיפוי, אבל לא אלה היו האתגרים. האתגרים היו הסתכלויות מקומיות או אירועים מקומיים, ומהר מאוד התגבשנו. סוף המלחמה, מתחילה מלחמת ההתשה, אני מתפנה לקב"ס חטיבה. אמיר זרורי בחרמון השני נפצע קשה. חטף כזור בחזה, גם יוסי פלד, בגלל 51, ואז מינו כמח"ט את אורי שמחוני, ממלא מקום מח"ט. הוא היה קצין האג"ם של הפיקוד. היה קצין האג"ם של הפיקוד, צנחן. מינו אותו ממלא מקום, מכיוון שבחרמון השני, מפקד הסיירת ויניק נהרג, אז אורי שמחוני בא אליי ואמר לי, מנו, אני רוצה שתהיה מפקד הסיירת. אמרתי, אוי, לכבוד הוא לי, אבל אני אחרי שנת לימודים. תפקיד מ"פ אחד עשיתי. לא בכושר הגופני הכי גבוה שיש. לא מעודכן בכל הסיירת והחטיבה. והסיירת נמצאת במשבר קשה. אני מציע שתמנה מישהו יותר בוגר ומבוגר לסיירת. אני מוכן לקבל את הסיירת אחריו. לא, הוא התעקש שאני אפריד לסיירת. ואז נסעתי לאמיר זורי לבית החולים, ואמיר אמר לי שבוי לא יקשקש, אתה הולך להיות קב"ס חטיבה, והוא מילה את מפקד סיירת אחר. מפקד סיירת אחר שמ"פ ותיק, שהיה בחטיבה, מבוגר ממני, וגם הוא מהר מאוד הפסיק את תפקידו בסיירת, כי הסיירת זה חבר'ה מיוחדים, חבר'ה שלא עברו מלחמות ואירועים מהסוג הזה של, אני קורא לזה מלחמה טוטלית, הם ידעו להתעסק עם מצורות מחוזבות, או מצורות מוגבלות, וויניק שהיה דמות נערצת, בכל זאת זה היה משבר גדול בסיירת. אז גם הוא וגם מ"פ אחריו לא הצליחו בסיירת. כי בסיירת היה משבר. וצריך להבין, היום אנחנו מכירים את זה, את הפוסט-טראומה, ואז מי ידע ביום כיפור, מה זה פוסט-טראומה, מה זה הדברים האלה? אבל מה זה? לא מן הנמנע שחסים בסיירת, זה בפוסט-טראומה. בהבחנה של היום. והתמניתי להיות קב"ס חטיבה.
והייתי קמ"ס חטיבה, ישבנו בג'בת אל-חשב, בהתחלה היינו בכפר ג'אבה, ויום אחד בכפר ג'אבה היינו בחפ"ק, הפגזה ארטילרית, ישיבת מטה, חצי מהמטה נפגע מהארטילריה, קצין התחזוקה נהרג, אילן בירן שהיה סמג"ד וממלא מקום מג"ד 13 נפצע בראש, עוד כמה פצועים. בקיצור, היה לנו בחור בחטיבה בשם יום טוב, סמח"ט ב', היה רצ"ר החטיבה ולימים נהיה סמח"ט ב', מי שגדל בחטיבה בתחילתה, היה אבא של החיילים, דמות צבעונית מוכרת, יום טוב צועק, כל המטה באוויר, כל המטה באוויר, למח"ט, אורי שמחוני. ואז אורי שמחוני, פה אני מספר איזה אנקדוטה, אורי שמחוני ממנה חפ"ק קטן, אומר, עכשיו אי אפשר שהמפח"ט יהיה תחת הפגזה ארטילרית, כולם אחורה, נשאר 15-20 אנשים. אז יש לו, תגיד, מי ישמור? עושים עבודה, מי ישמור? אז הוא אומר, אנחנו נעשה תורניות, ואנחנו כמובן, הוא לא היה בתורנות. סמח"ט היה רב אליעזר, איש נורא נחמד, הוא אומר לי, מנו, תעשה רשימת שמירה. אחרי שתגיד לי, רם, מתי אתה רוצה? הוא אומר, שים אותי בין 12 ל-2. לא, בסדר, 12 ל-2. אמרתי לו, אני אחליף אותך. הייתי כל כך עייף מהעבודה, לא החלפתי טוב, הוא נשאר 4 שעות בשמירה. מהר מאוד החזרנו חיילים, לשמור, אתה לא יכול גם וגם, זה לא עובד ביחד. בקיצור, אחרי זה המפח"ט עבר לג'בת אל-חשב, אמיר זורי, לא, היינו בג'בת אל-חשב ואחרי זה ג'אבה, אמיר זורי חזר לחטיבה, אני מדבר על ימי קרב, ופה זה עוד נושא שאני מדבר עליו בסוף, זה נושא של יוזמה, מול אויב שמולך. לא היה יום בלי יום קרב, או פשיטה על חניון טנקים, או מערב, או כיבוש מוצר. אנחנו היום בפעילות יזומה בהתשה כמעט מדי יום. אמרתי לא היום, אבל אני מצליח את עצמי כמעט מדי יום. וזה חלק מהיוזמה שצה"ל היה צריך להיות לאורך כל השנים, וכמו שאמרתי, אני אגע בנקודות האלה בסיום דבריי. אבל הייתה פעולה מאוד מאוד מעניינת, מרתקת ומגוונת, ולי כקמ"ס שציים את כל הפעילות הזאת, זו הייתה תקופה מרתקת. את כל ימי הקרב אני הייתי מתאר. אבל אמיר זורי היה מח"ט, אחרי הפציעה שלו אני חוזר, הוא היה עוד די חלש, כדור בחזה, לא סיפוק פשוט, אבל היה איש חזק וענק, כמו שאמרתי לך. יום אחד הוא יוצא ופוגש את גדעון המאירי מג"ד 12, והם מסכמים על יום הקרב שתכננו למחרת. שאני, היום הקרב הזה כבר מתוכנן אצלי, עכשיו יום הקרב שתבין, זה ארטילריה, זה חיל אוויר, זה טנקים, זה המושבים, זה לציין את כל המערכת הזאת. הכל מתואם, והוא וגדעון סיכמו שבמקום להתחיל ב9, יתחילו ב8. שאני לא יודע, קמ"ס חטיבה. אמיר זורי יוצא בבוקר מחרת, הוא וגדעון בעמדות. אין ארטילריה, אין טנקים, אין כלום, כי כולם מתוכנים ב9. בסיום יום הקרב הזה, חוזר אליי אמיר, לא אופייני לו, נכנס למבצעים, ואומר לי,
תגידי, בשביל מה אני צריך קמ"ץ אם אתה לא יכול לסיים את יום הקרב? לא הבנתי מה קרה, הייתי בהלם, הוא יצא והלך לחדר שלו. אני מיד ברור חסן עם קמ"ץ 12 מה קרה, מיד הבנתי. דיברתי עם גדעון, ומיד הבנתי מה קרה, מגד. הם ביניהם סיכמו על שמאלה. קמ"ץ הגדוד, ואני לא יודע. נכנסתי לאמיר זורי, אני זוכר על עצמי עד היום, ביצה בדלת, ואני אומר לו, את מי אתה לא צריך? אתה באבוע צריך אותי, שאתה לא יודע לציים יום קרב, ואתה מציים את זה בארבע עיניים, מג"ד 12, ואחרי זה בא אליי בטענות, אתה לא יודע לציים, לא אני לא יודע לציים. ישב שם המסך, איש מילואים, אני קורא יוסי, מקיבוץ משמר העמק, איש מיוחד, שרץ עם אמיר המון שנים, בהלם. אמיר בהלם. יוסי יוצא אליי, שאני יוצא, אני אומר לו, בחיים לא דיברו ככה אל אמיר, מה עשית? אמרתי יוסי, אני ג'ינג'י, הוא לא יגיד לך אלה דברים, לבדוק את עצמו. והלכתי על מבצעים. אחרי רבע שעה, אמיר בא, הוא אומר, מה נבוא לאכול צהריים? אני חושב שאני היחידי בחטיבה שהביא אותו לאכול צהריים. ואחזו ביחד צהריים. אבל הוא היה מפקד נערץ, באמת, ואיש גדול. באותה תקופה, מג"ד 13 לא היה בגדוד, ואילן בירן התמנה להיות סמג"ד 13, ואני, כקמ"ץ חטיבה, כדי לאפשר לו חופשות בסופי שבוע, אני רווק, הוא נשוי עם ילדים, אני, על פי בקשת המח"ט, יצאתי להחליף אותו בסופי שבוע, לא כל סוף שבוע כמובן, שבוע שני או שלישי, ישבנו אז באזור תל מראי, והתקופה היה התקופה התשה, החיילים היו המוסבים, פלוגות טנקים היו בסביבות המוסבים, ולמעשה זה הרבה מאוד, כמו שאמרתי לך, פעולות יזומות וחילופי אש ארטילרי. המפגד ישב בחמרית, ואילן, בסופי שבוע היינו עולים לתל מראי, עמדה לרשותנו סוללה של תותחי 170 מילימטר אז היו, והיינו יורים על מטרות בפאתי דמשק מתל מראי. החיים בכלל היו כאלה, החיילים בתוך הבונקרים, למעט שמירה היקפית, המנגד או הסמגד במקרה שלי, או ממלא מקום הסמגד בסופי השבוע, היינו עם איש ארטילריה, יושבים בעמדת התצפית, ומספחים ארטילריה. הדרך לתל מראי עברה, דרך מיקום פלוגת הטנקים, אז יוני נתניהו היה המ"פ של הטנקים, גדוד 71, אבל היה שם שטח נחות, שהיה מטווח בארטילריה. כל יום, שהייתי עולה בבוקר, אילן אותו דבר, שהייתי עולה בבוקר לכיוון תל מראי, המעבר שטח נחות היה לקח בפני עצמו, ניסיון בפני עצמו. טווח בארטילריה, מזהים אותך, ואתה צריך להגיע לתל מראי. בקיצור, נכנסים פנימה, אתה אומר לנהג, 1-3, סע. אתה נוסע, עובר את השטח הנחות, ועולה לתל מראי. זה גם כן תמונות, איך אומרים, תמונות מחיי מלחמה, אז זה תמונה מחיי מלחמה. איך זה עובר שטח, וטווח בארטילריה, שאתה צריך לעבור אותו. אין ברירה. אתה עם הנגמ"ש, המיגון 0 הזה, אז זה כמו בטנקים. נהג 1-3, סע קדימה. לכן אני תמיד אומר לאנשים, למפקדים, לחיילים,
או למפקדים שרציתי שיצאו לשירות קצינים, או יחסמו קבע, אני אומר להם, חבר'ה, המנהיגות בגולני, או בכיר עם מנהיגות שונה, לקום מאחורי סלע ולהסתער, אתה עושה את זה לא כי אתה אמיץ, בגלל שזה החבר ואח שלך מימין ומשמאל. בטנק זה פשוט, בקשר, 1-3 סע. ואני מביא להם את הדוגמה של צל מראי. לכן מנהיגות בטנקים היא שונה ממנהיגות בכיר. כשאני נותן הרצאות על מנהיגות, אז אני מביא את זה כדוגמה. לא שלא צריך מנהיגות בטנקים, צריך, אבל זה שונה. ופה הדוגמה של צל מראי זה 1-3. אבל גם היוזמה של צה"ל תוקף עד פאתי ביירות. ויורה. ועושה. פאתי דמשק התכוונת. דמשק, סליחה, כן. דמשק, סייתי. וכמו שאמרתי לך, יוזמה. ויש הברזות, ויש לנו נפגעים במושבים. בצל צמץ היה לפני זה אירוע לבנות ישראל מאוד קשה, עם הרוגים ופצועים, שכתוצאה מזה המג"ד למעשה עזב את הגדוד. הוא הוציא חיילים למסדר בצל צמץ, טעות. בטעות. יש אירועים, הייתי קב"ס חטיבה, פלוגה נתקעה לי בצל זהור בשלג, לא ידעו להתנהג בשלג. פתאום אני מקבל הודעה, יש סכנה של היפודרמיה של פלוגה שלמה. אני יוצא אישית, פעם שנייה שאני מחלץ משלג, פעם אחת שהייתי סך הפה בכל עזרה, והפעם קב"ס חטיבה. חילצתי פלוגה שלמה של חיילים שהם היו חצי קפואים. לא ידעו איך להתנהג בשלג, לא היו מוכנים בשלג, ונתקעו בשלג, בצל זהור. אז יש כל מיני הרבה אירועים גם בתקופת התשה. אבל אנחנו מגיעים להפסקת האש, והחטיבה יוצאת לאימונים, וחוזרת פחות או יותר לשגרה. מנו, זה בעצם סיום של הפרק הראשון, מהילדות שלך ועד תום מלחמת יום כיפור ומלחמת ההדשה. בפרק הבא, במפגש הבא, תספר את המשך השירות שלך בצבא ובחיים האזרחיים. אז מנו, בשלב זה תודה רבה. תודה לך.